אגיד לך מה, הם רוצים, מאיה ויונתן, לעשות הקרב מגע.
לא כדאי. זה כאילו הולכת ככה? זאת לא יפה. רעיון טוב. למה פשוט אחוזים יותר קטנים, לא? יאללה, אולי יהיה מהמזל. כל מיני דברים כאלה.
שלום. כאילו, לא, DJI. גרסה 3. DJI. גרסה 3? זה סופר? כן, זה הכי טוב. וזה, איפה קונים את כל זה? אז זה אני קניתי ב-KSP, 120 שקל. וזה גם ב-KSP? זה בבאג. איפה? באג. באג? כמה זה עולה? זה 2,700. טוב, משהו מיוחד? כן. יותר טוב מגופרו? כן. כי בגופרו זה סטאג'י אלקטרוני, ופה פיזי. De todas maneras,